אולי לא קיים משהו. אז איך אני חווה? למה אני מרגיש? זה שאלה לוגית. נו. זאת אומרת, אם לא קיים משהו, אז איך, יש, אז איך אני קיים? לא, מה? אולי אין שום דבר ורק אני, נדמה לך שיש. אני לא מצליח להכיל, כאילו, וזה הבעיה כאילו השורשית, שאני לא קיים. זאת אומרת, שאם אני לא קיים, איך אני פה? כאילו, להכיל את האש ואת האנד לסוף. זאת אומרת, כאילו... אני עכשיו בעצם... כל מה שאנחנו מדברים פה, המחשבות שכבר חשבתי עליהן קודם בהיסטוריה הרחוקה. אני מסביר לך עכשיו את המבנה, מה קורה בלך במוח, בסדר? אם אתה תתבונן לעומק, תצלול פנימה, בסוף תגיע לשאלה הזאת. תראה, בן אדם בחיים עובר הרבה דברים. ואז הוא מסתבך, אומר, אני חייב להגיע לוודאות לגבי משהו, רוצה להיות בטוח במשהו. ואז אתה מתחיל לבדוק במה אני בטוח. אני הגעתי לוודאות אחת, שבסוף אני אמות. זה לצנות, עזוב, זה לא רציני. הבנו, אתה לא בטוח, אבל אתה בטוח, אולי אתה אפילו לא קיים. אולי אתה יודע, אולי אתה חיל הנצח, מה אתה יודע? אתה לא יודע, מה אתה יודע? אין לך דרך לדעת. בכל מקרה, בן אדם מחפש משהו שהוא בטוח בו. עכשיו אתה מתחיל לעשות אלימינציה, מה אני בטוח בו? אז הוא אמר, אם אני חושב משמע אני קיים, בזה אני בטוח, זה הראשון. דקארט שהטיל ספק בהכל, אמר, אני חושב, משמע אני קיים. זה הוא היה בטוח, אבל בטוח קיים. אמר, בסדר, יש בספר פרטים שמסבירים למה זה לא נכון. או שצחק עליו. עכשיו תרכזו משהו. עכשיו, בן אדם אומר, גם אם אני לא קיים, אז משהו קיים. מה אתה רוצה? אני לא קיים? בסדר, אז משהו קיים. עכשיו, אני שואל שאלה. אולי שום דבר לא קיים? עכשיו, כשאני אומר אולי שום דבר לא קיים, אני לא מתכוון להגיד אולי אתה בחלום, כי בחלום עדיין משהו קיים. החלום קיים. כשאני אומר אולי שום דבר לא קיים, אני מתכוון להגיד אולי גם אין חלום. אתה אומר, מה זאת אומרת אולי גם אין חלום? אבל אני חווה משהו. אני חווה משהו, מה זה אין חלום? מה זאת אומרת אולי אין, אבל יש. אני אומר לך, אולי אין, אז אתה אומר, אולי בכלל אין. אז אתה אומר, טוב, אולי אין, אבל בטוח שהיה. אני אומר לך, אולי מעולם לא היה, לעולם לא יהיה, ולעולם אין. שום דבר. אתה אומר, אבל אם אין שום דבר, אז איך יכול להיות שאני פה? אז אומר לך, אתה לא פה. מה זאת אומרת, אתה לא פה? הנה, אני פה. נכון? עכשיו. נכון? אולי אתה לא פה. לא, אבל הנה, אני פה. הנה, אני יודע שאני קיים. אולי אתה לא יודע שאתה קיים. בוא נלך צד אחורה. מי זה הדבר שחווה? ואולי אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. מה זאת אומרת, אני לא יודע שאני קיים. אני יודע שאני קיים. אולי אתה לא יודע, אולי אתה לא קיים, ורק איכשהו נדמה לך שאתה קיים, ואתה בכלל לא קיים. אולי אתה גם אפילו לא יודע שאתה קיים. אני רוצה להגיד מה... עכשיו, למה בן אדם לא יכול להבין את זה? מה רציתי להגיד? שמההתנסות שלי וזה, עשיתי לב גם כן, שגם כשאני שומע לך שואל, אני צועקת לי פה, יש פה לוגיקה, כאילו... זה בדיוק מה שרציתי להגיד, אבל עכשיו, אבל תהיו, אבל רגע... היא אמרה שהלוגיקה הזאת היא שלמה, כאילו מה... אבל אתה כישות שחושבת שהיא קיימת, אתה בעצם, איך אתה מוכיח שמשהו קיים? אתה כישות שחושבת שהיא קיימת, איך אתה יודע שאתה קיים? זאת אומרת, לא יכול להיות ששום דבר לא יהיה קיים, ואף על פי כן אני אחשוב שאני קיים. לא יכול להיות. אבל אם אני מסתכל פנימה, רגע, מי אמר שלא יכול להיות? אולי כן יכול להיות, אבל זה לא הגיוני. כאילו, זה לא אפשרי. כי אם יכול להיות ששום דבר לא קיים, אז איך אני חושב שאני קיים? זה לא יכול להיות. אז אולי זה כן יכול להיות. מה שאני בא להגיד, שאם אתה מסתכל מספיק עמוק פנימה, אתה בסוף משחרר את האחיזה שלך בוודאות של ההבדל. ועדיין זה נשאר אולי. אני מבין את הרעיון. לא, אני לא מסכים איתך. תעצור. אני לא מסכים איתך. אני אגיד לך מה אמרת. אני אסביר לך מה אתה שואל. אתה אומר, גם אם אני מגיע לאולי, אבל זה אולי ככה, אולי ככה. זה לא קיים, זה אולי. נכון, אני הבנתי את השאלה יפה. אבל זה אתה אומר כשאתה נמצא מזדהה עם השכל, ואתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שאולי אני טועה. אבל אם אתה תהיה כל כולך בפנים, כל כולך תסתכל רק על האמת המוחלטת, אז ביחס לאמת המוחלטת, אם אתה עכשיו כבן אדם, אתה מבחינה רגשית מוכן להזדהות עם דברים שלא בטוח שהם נכונים באופן מוחלט, נכון? כן.
כעובדה שאתה אומר, הנה שולחן. זאת אומרת, שאתה מוכן להזדהות עם משהו שלא בטוח באופן מוחלט שהוא נכון. נכון? אבל אם התודעה שלך, אם התודעה שלך הייתה במצב שהיא לא מסוגלת לחשוב על דבר שלא בטוח ב-100% שהוא נכון, זאת אומרת שלא היית יכול לחשוב שאתה קיים. כי אם אתה כל כולך, אם אתה ב-100% מתחבר למקום שאתה אומר לעצמך, אני לא מוכן לחשוב שום דבר, אלא אם כן הוא נכון ב-100%, בלי אפשרות להפך, אז ברגע שאמרת את זה, הפסקת לדעת שאתה קיים. אתה לא חושב על כלום? כן. כי אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר. זה לא סתירה להגיד שאני חושב על כלום. אי אפשר לחשוב על כלום. אתה עכשיו נתפס למילה, תגיד לי. אני מסביר עוד פעם. לא, זה המילים... אני מסביר עוד פעם. אתה טוען, אתה בעצם מנסה לומר את מה שכולם אומרים. אומרים, אני יודע שיש אחדות, אבל זה שם נמצא, זה לא קשור אליי. איך זה עוזר לי ביום יום? עכשיו אני מסביר משהו בסיסי. הבן אדם בתוכו, יש לו קנה מידה רף, שהוא אומר, אני מוכן להזדהות עם, עם אמת כזאת, כאילו עד כמה אמיתי אתה רוצה להיות עם עצמך. עכשיו, ברמה ההגיונית שלנו פה, אנחנו מבינים בהיגיון, בשכל, שאם בן אדם יגיד, אני לא חושב על שום, בוא נגיד, נחשוב שזה התודעה שלך. עכשיו, אם התודעה שלך לא הייתה חושבת על שום דבר שהוא לא נכון באופן מוחלט, היא לא הייתה יכולה לחשוב שהיא קיימת. כי אתה לא יכול לדעת באופן מוחלט שאתה קיים. אנחנו מסכימים? תסתכל על זה מבחוץ. עכשיו, מי אמר לנו, עכשיו, מה אמרתי עכשיו? עכשיו אמרתי דבר לוגי, דבר שכלי. כי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שבבחינה לוגית, שום דבר לא בטוח שהוא נכון, כי אולי זה לא נכון, אוקיי? ולכן, מבחינה לוגית, אם התודעה חושבת בצורה לוגית, פלוס לא מוכנה לחשוב שום דבר שהוא לא נכון באופן מוחלט, היא לא תוכל לחשוב על שום דבר. זה נכון? אם הבן אדם אומר, אני חושב בצורה לוגית, ובצורה לוגית הוא מבין ששום דבר לא בטוח נכון, והוא אומר, אני מתחייב 100% ללכת עם האמת שלי עד הסוף, אז הוא לא יכול לחשוב על שום דבר. עכשיו, מה יקרה עם התודעה של הבן אדם תגיד, דבר. מה יקרה עם התודעה של הבן אדם, מה יקרה אם הבן אדם יגיד, אני רוצה לחשוב בלי שכל נגיד, הוא גם לא יכול לדעת שהוא קיים. אם אתה לא מפעיל את השכל, אתה יכול לדעת שאתה קיים? אם אתה לא מפעיל את השכל, אתה לא יכול לדעת שאתה... אין שניים. לא, אתה מפעיל את השכל, והיית מצליח להיות בלי שכל, ואין דבר כזה לשיטתך, אז מה זה משנה עכשיו אם זה אפשר או לא? זה לא נושא שיחה, רק באתי להסביר שאם, אם לא יצויר ש... אם יש בין ורוד, יצויר שמה? לא יצויר שבן אדם לא יפעיל את השכל שלו. אז הוא לא יכול לדעת שהוא קיים. לא, יש לי שאלה, אני לא שומעת עכשיו, שבן אדם... שאם בן אדם יזה לחקור את המציאות עד הסוף, הוא לא יאמין לשום דבר, אז כי יכול לצאת איזה שאלה מחשבה. אני אסביר עוד פעם. זה פשוט, זה לא מורכב. בוא נסביר עוד פעם. מההתחלה נסביר עוד פעם. יש בכל בן אדם אפשרות להפעיל את השכל ואפשרות לא להפעיל את השכל. עכשיו, אתה לא יודע איך משתמשים באפשרות לא להפעיל את השכל, אוקיי? אז אל תשתמש. בוא נדבר בהיגיון. התודעה של הבן אדם קיימת. יש לו שכל. עכשיו, יש לו שכל, משמע, שיש לו אפשרות גם בלי שכל. אם יש לי שכל, זאת אומרת שאני יכול להיות גם בלי שכל. עכשיו, איך אפשר? אי אפשר. אבל בתיאוריה אפשר. עכשיו, אם התודעה לא מפעילה את השכל, וכל מה שאנחנו מדברים זה מצד השכל. וכשבן אדם יהיה שם, אז הוא יבין בדיוק מה מדובר. אבל בוא נדבר עכשיו מצד ההיגיון. ואדם יכול להיות גם בלי תודעה? חכה שנייה. עכשיו, תקשיב. אם הבן אדם לא משתמש בשכל, הוא לא יודע שהוא קיים. זה הבנו? אם הוא לא משתמש בשכל, אתה שומע? הוא לא יודע להבדיל בין שלהם. זה אנחנו מסכימים. אם אתה לא משתמש בשכל, איך תבדיל? אין לדבר בכלל. לא, אולי יש. אולי?
עכשיו. אבל איך יש... אם, רגע, אם אתה לא משתמש בשכל, אז אתה יכול להגיד זה יש וזה אין, ולחשוב שזה נקודה. אבל זה בא מהשכל. לא, אתה יכול... לא, אתה יכול להגיד זה יש וזה אין, ולא להבדיל ביניהם. ואתה יכול לדעת שאתה... אבל עדיין שכלית. אתה יכול לדעת שאתה מדבר במקום, כאילו, תמיד רעיון, כאילו, אין, אבל אתה כאילו... טוב, טוב, בוא נלך בפשוט, בוא נלך בפשוט. אם אתה בלי שכל בכלל, אתה לא מבדיל בין שניהם, זה אנחנו סגורים, נניח. אתה לא מבדיל בין עצמך לעצמך, אני כלום. נניח. נניח. עכשיו, אם אתה בשכל, שזה מה שהבן אדם בעצם נמצא, בשכל, עכשיו יש לנו שתי אפשרויות. או שאתה נמצא בשכל שלך עד הסוף, או שלא. עכשיו, אם אתה בשכל שלך לא עד הסוף, אתה אומר זה יש וזה אין. אבל אם אתה בשכל שלך הולך עד הסוף, אתה גם לא יודע להבדיל בין שניהם. כי בשכל שלך עד הסוף, אתה מבין שזה לא בטוח ב-100% שזה ככה. ואז אתה עובר לה, לא יודע. אתה הבנת איך עוברים להם שכל. אם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, כן. תגיד, אני חייב להבין את זה 100%. מה יקרה לך בסוף? אתה לא תהיה בטוח. אבל אם תגיד, אבל אני חייב להבין את זה. אז איפה אתה מכניס את עצמך לתוך הלא בטוח, לתוך הלא יודע? מה בעצם גרמת לעצמך לעבור לאין שכל? כי אם אתה לא יודע שום דבר, איפה הגעת? לאין שכל. גם אם זה שכל, נגיד לא יודע, זה שכל גדול. למה זה לא שכל? יש, אני לא יודע. בסדר, ויש, אתה כל כולך מפעים שאתה באמת לא יודע. זה חוויה שלי הגיע, ולא דיבור שלי הגיע, לא? יש. יש בן אדם, עכשיו שהוא יושב על הכיסא, הוא אומר לי, כן, אם אני משתמש בשכל שלי עד הסוף, אני לא יודע. אבל הוא לא באמת אומר, אני עכשיו כל כולי משתמש בשכל עד הסוף. כי אם אתה משתמש בשכל עד הסוף, אז אתה עצמך נמצא בלא יודע. מה הבנת? הבנתי שבתהליך השכלי, אם אני לא הלכתי אף פעם איתו עד הסוף. אבל רק אז אני אגיע אלא, לא יודע אם זה מצב שיקרה לא יודע. כמה פעם, סליחה, כמה פעם בצבא או לתוך מקום שהלכת באיזה מסע או שרצת, ובסוף אתה כאילו נעלמת כאילו, הגוף שלך עובד, הכל עובד, ואתה איננו? כן, זה ביטוי שזה אולי. דוגמה. אבל תרכז, עוד פעם, עוד פעם, מה שאלת, מה שאלת? זה הרמוניה, מה שאלת? רגע, מה שאלת? למה אתה מגדיר את הסטייט הזה כי לא יודע? לא יודע, אני לא יודע... מה זה לדעת? מה זה ידיעה? לא, אבל פה אני עובר את כל המסלול של השכל, אני חוצה אותו, עד מגיע לקצה ופורץ. ואז אני, כאילו אני חושב... תקשיב, מישהו צובט אותך. מישהו צובט אותך, נגיד. כן, אני יודע. כואב לך? כן. עכשיו, אם לא היית יודע שהוא צובט אותך, לא כואב לך, נכון? איך אתה יודע שהוא צובט אותך? כי כואב לך. אתה בסוף אתה יודע על זה. אם אני אומר לך, תקשיב, עכשיו מישהו צובט אותך, תזוז. אש שורפת אותך, תזוז, אתה זז? אתה אומר, מה אכפת לי? אני לא יודע על זה. נכון? אני אומר לך, לא, אבל אני שורפת אותך. אני לא יודע על זה. אין לי בעיה, אני לא יודע על זה, נכון? כן. זאת אומרת, עכשיו, אם הייתה עכשיו באש, עכשיו תבוא אש ותשרוף אותך, אתה תזוז. למה? כי אתה יודע שהאש שורפת אותך.